饭我也打赌，我欢迎你随时监督，是吧？而且那个我早上会什么的，不用太考虑的太严重。יש סיני זוז. מה שאריאל עושה עכשיו יכול להימשך שעות. 3, 4, 5, 6 שעות. שעות. להסתובב עם האוטו, עם הטרקטורון שדודה שושקה קנתה לו, ולהסיע אותו על הספסל עם הגבעות. הוא עושה את זה כבר בערך 20 דקות, הוא כנראה ימשיך עוד שעות. שעות. עד שיסתובב לו הראש. אריאל, תגיד שלום. תעשי עם היד שלום. הפסיק? לא, לא באמת, רק פיטסטופ. זה ייקח עוד שעות.